אמא בקושי מצליחים לדחוף אותה, כבר עשיתי את המליאה, רק הנוקים וזורקים אותי למטי על מישהו, צד שמאל של המשאית, המחנות מתחילה לנסוע. מישהו מתרומם מתחתיי, אני נופל החוצה, נתפס ברגל שמאל, רואה את הגלגל מסתובב מסביבי, אמא לידי כנראה דחפה אותי או משהו כזה, לא נפלתי על הגלגל, ואני נעמד ככה, רוצה לרוץ אחרי מכונית, ונראה את אמא עם שתי ידיים בחוץ צועקת, כאילו מתחננת. זאב לא ראה עוד את אמו. הוא נותר לגמרי לבדו ביער, ילד בן 9 בלבד. זאב מחליט לנסות ולחזור לכפר ילדותו, קצ'נובקה. שם, כך קיווה, השכן פיוטר או ידידים אחרים יעזרו לו. אחרי מסע של 3 ימים, הוא נתפס בידי המשטרה המקומית ונשלח למחנה עבודה לנוער. אני עולה את המדרגות, כנראה זה היה באמצע לילה כבר, אני דופק בדלת, מישהו פוגח, מה אתה עושה פה? מי אתה? אסור לילדים כאן, מאיפה אתה? אז אני אמרתי, אני הבן של פישר, מקצ'נובקה. אז היא פתאום מדוברת ככה, אחות שלך נמצאת פה. לא ידעתי איזה אחות, ידעתי שלקחו אותה, הצעירה יותר, אסתר לקחו אותה עם אחי לבלזץ, אז לא יכול להיות. אני יושב שונה ומחכה, ופתאום אחותי חוזרת, היא יודעת כמה שותפים גדבנים, היא חוזרת, ופתאום רואה אותי, איך אני מרגיש את זה פעם ראשונה ואחרונה שבכיתי בזמן השואה. כל השואה לא יצא לי לבכות, לא בכיתי, התחבקנו ובכינו. הייתה זו אחות אסתר שסיפרה לו כי היא ואחיהם יוסף הצליחו אמנם להימלט מהרכבת לבלזץ, אך יוסף לא שרד. את החודשים הבאים עוברים אסתר וזאב יחד. הם ניסלו בנס מהקצה של הגרמנים, ושוב מופיע פיוטר השכן ומבריח אותם בחזרה לכפר. שם כבר התחבאה האחות הגדולה, אדלה. אסתר וזאב נדבקו במחלת הטיפוס בגטו, ופיוטר טיפל בהם במסירות. מחשש שיגלו אותם בגלל קשריו הידועים עם היהודים, החליט פיוטר להעבירם לביתו של שכן. במשך 9 חודשים התחבאו בתוך בור באדמה. פיוטר בא מדי פעם, הביא אוכל והבטיח שהגרמנים בורחים והשחרור מתקרב. ב-21 למרץ, ביום האביב, הגיעו אלינו הרוסים ושחררו אותם. כשיצאנו החוצה, היה שלג, ולא יכולתי להסתכל על העיניים. שמתי את זה ככה בקושי, ראיתי מה שאני אהיה עיוור, פחדתי מזה. בכל אופן, אחרי כמה זמן, והתאושש. עם סיום המלחמה, אדלה, אחותו הגדולה של זאב, נישאה לפיוטר. זאב ואסתר החליטו לעלות ארצה באונייה גלילה. אדלה ופיוטר עלו בעקבותיהם בשנת 1957, ו9 שנים מאוחר יותר, פיוטר בודניק קיבל אות חסיד אומות עולם מטעם יד ושם. כשזאב נזכר ברגע העלייה ארצה, בפעם הראשונה בשיחתנו נקבו דמעות בעיניו. מרגע שהתקרבנו, היו מקלטות של אורות מחיפה, יש לזה, פרצה סירת התקווה. כולם שם ומחזו חלבים שלנו שמדבר בזה. כשאנחנו יוצאים מהנמל, אני רואה חייל יהודי מכנפיים ח"כים קצרים, עומד עם רובה, ואני חושב בלבי. פעם ראשונה, שהוא החייל הזה בא להגיע אליי, ואמר לי כמה מצטרור יהודי. זאב, חייל הקטן, שכתב למלך כל השואה, נשחב בהגנה, שרד ועל הארצה. הוא חיכה בקוצר רוח עד גיל הגיוס, ואז שירת בצה"ל במשך 25 שנה. בצבא הכיר את אשתו, שרה, זכרה לברכה, ילידת הארץ, ויחד הקימו משפחה ענפה, נסעה לגאוותו. כולם ראו בצבא, וככה אנחנו חיים. גאה במשפחה, מאושר, גאה בלגבין הזה, 4 ילדים, 13 נכדים, ובשלב זה יש 23 לחם בדרך.
סיפורו של זאב גונן. לאווה ארבן בת